ביטחון לאישה ולילדים שלה. אבל אם אין אפשרות, אם יש את המספר המיועדים גדול ורוצים לשמור על חייה, האם קדושת החיים לא באה קודם? כמובן שצריך לשמור על חייה, אבל זה גם משקף קצת, הייתי אומרת, חיים קלים. את יודעת, יותר קל לשלוח את האישה וילדיה למקלט לנשים מוכות, לנסות את המסיבת החיים שלה. יותר קשה להתעמת עם דברים אלימים, כן, אנחנו עדים למספרי הרצח הגבוהים של נשים בכלל ונשים ערביות בפרט. את יודעת מה, יש לי תחושה לא נוחה, קשה להתעמת עם הדברים האלימים האלה, אני מצפה שהמשטרה...